הרב אברהם אלברט גיגי היה ציר בקונגרס הציוני העולמי 8 שנים. הרב גיגי מכהן כרבה הראשי של בריסל, דובר ועידת רבני אירופה וסגן יושב ראש הוועדה המתמדת של ועידת רבני אירופה. הרב שימש במשך שנים כנציג הארגון העולמי של בתי הכנסת האורתודוקסיים בבלגיה. במשך 30 שנה פיקח על לימודי העברית והיהדות בבתי ספר כלליים בבלגיה. תחתיו היו 70 מורים וכ1,000 תלמידים. במסגרת תפקיד זה הוציא חומרי לימוד לחיזוק הזהות היהודית וחיזוק הקשר של התלמידים עם מדינת ישראל. מדי שנה יצאה לישראל משלחת של תלמידים ומורים מבלגיה בראשותו לסמינר להכרת הארץ וללימוד המקורות היהודיים דרך אתרי מורשת. הרב גיגי כתב ספרים במחשבת ישראל בתור הזהב, יהודה הלוי והרמב"ם, וכן ספרים ללימוד השפה העברית עבור מורי בתי הספר. בפועלו ארוך השנים תרם הרב אברהם גיגי לחיזוק הזהות היהודית של קהילות יהודיות באירופה.